שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם, שוב יגאל מיגאל סמטו. והיום אנחנו סוכרים כאן שלוש דמויות נורא נורא מגניבות, שלוש דמויות יחסית גדולות. תאמינו או לא, יש לי אוסף של 1200 דמויות ועדיין אין לי את וילסון פיסק. אוקיי? ותמיד רציתי את הדמות הזאת, היא מאוד מפורסמת בעולמו של ספיידרמן, בעולמו של דאר דבל. הוא כזה מאוד מאוד גדול, מאוד רחב. ואגב, אם ראיתם את ממד הקווי, שם בכלל עשו אותו דיספרופורציונלי עוד יותר בצורה מטורפת. אז אנחנו רואים פה אגב אריזה שהיא קצת יותר קלאסית כזאת, כמו של פעם. זה נורא מגדיב, כתוב פה ספיידרמן, מרוויל סקינגפין, כמה דברים שכתוב עליו פה, שהוא שולט על ניו יורק סיטי, ביד רמה, בלה בלה בלה, פושע, חמוד. אוקיי? אז זו הדמות הראשונה. אחר כך יש לנו דמות שמזמן רציתי, האיירון ג'יינט, חברים. אוקיי, זה סרט משנת 1999, סרט החמוד על ילד וענק מברזל, נקרא לזה ככה. וזו דמות שעדיין חסרה לי בקולקציה, דמות מאוד מאוד גדולה, ואפילו יש לנו את הילד החמוד שם שאפשר לשים לו על הכתף. יש פה כל מיני דברים שאפשר להחליף, לדעתי דמות מגניבה, זה של כמובן של מרוויל סלקט, מה שאומר שהפתיחה של זה תהיה מאוד מאוד קשה ומבאסת. אבל אני תמיד אוהב לפתוח את הדמויות האלה, זה קודם כי זה מפנה לי את כל המקום של הדמויות, תראו איזה קופסאות ענקיות. ואם אנחנו כבר בסלקט, למרות שזה גם לא בדיוק מרוויל, כן, אבל נקרא סלקט, לא משנה, זה אותם החבר'ה. ג'ון וויק, ואת האמת את ג'ון וויק הזה הזמנתי הרבה לפני שרומן שלב הביא לי דמות הכי מושלמת שיש אותו כרגע של מייפקס. אז עדיין, אבל דמות בגודל כזה אין לי, היא לא יכולה להתחרות ביופי של הדמות ההיא, אבל היא יותר גדולה, ואת האמת אני מחזיק את הקולקציה של כל המרוויל סלקטים, הסלקטים האלה בויטרינה אחרת, זה יכול להיות נחמד. וגם אני אוהב את כל האביזרים שמקבלים פה, כלב, אפילו את השבועה, אוקיי, שבועת הדם, נראה נחמד. אז אני הולך להוציא את כל הדמויות מהאריזה ונדבר עליהן אחת אחת. טוב חברים, זה שלושת הדמויות שלנו מחוץ לאריזה. נתחיל מווילסון פיסק. וואו, קודם כל הוא נורא נורא כבד, הוא נורא נורא גדול, כמו שהוא אמור להיות תכלס. יש לו בגדים קצת, כאילו, אני לא הייתי מתלבש סגול, כתום, כחול, לבן, אבל זה דדמן לקומיקס, אז זה בסדר. אני חייב להגיד שהוא קיבל עוד פנים, קיבל פנים ללא מכות, ללא צעקה, ואני חייב להגיד שאני מאוד אוהב את הביצוע דווקא עם הפנס בעין, עם הפה הפתוח. שלא נדבר שהשחקן שגילם אותו בדאר דבל נורא נורא דומה לו בצורה כזאת, שזה נורא נורא נחמד, עשו עבודה טובה איתו שם. דמות גדולה, ענקית, תראו, זה דמות אחד הווילנים המפורסמים ביותר, אז נחמד שיש את זה. הוא קיבל גם את המקל הליכה שלו, שהוא נורא מגדיב, כי יש לו מעין כאילו יעלום פה מלמעלה, שזה יפה, צביעה של זהב וחום. יד שמאל אגרוף עם טבעת ענקית, יד ימין מוכנה להחזיק את המקל שלו. קצת יכולות התנועה, הראש יכול ללכת לצדדים, כמעט ולא עולה למעלה למטה, כי לבן אדם כמעט ואין צוואר. הכתף יוצאת החוצה, היד עושה 360 מעלות, כיפול אחד, במרפק, ופרק כף היד יכולה להסתובב. יש לו ציר חזה, שזה נחמד, לא ציפיתי לדמות כזאת גדולה. הרגליים הולכות קדימה אחורה, סיבוב בירך, כיפול, אוקיי, בקטנה, בברך, הוא מלא, בטח לא יכול לזוז יותר מדי עם כל המשקל שלו. וכמובן נעליים גדולות ורחבות עם חורים ליתדות, ואני חייב להגיד שהוא מאוד מאוד יציב עקב גודלו הרב. ג'ון וויק, אוקיי, ג'ון וויק, מבחינת הפנים יכל להיות שיפור, כאילו אפשר היה לעשות יותר טוב, אין ספק. אומנם רואים שזה קיאנו ריבס, אבל הפנים טיפונת צרות מדי, אם אתם שואלים אותי. הוא לובש את משהו, תמיד לובש בעצם חליפה שחורה קלאסית, תכלס את הג'קט אפשר חלקית להוריד, רק השרוולים יישארו כמו שהם, אז זה די מיותר. אהבתי שרואים פה את כל הקיפולים האלה על הווסט, אהבתי שצביעה מאוד יפה יש על האבזם של החגורה, שזה נחמד. יש לו גם אחלה יכולות תנועה, הראש יכול לנהל לצדדים, יש לו איזה משהו מוזר טיפה, הוא לא ממש אוהב להזיז את הראש, אוהב להחזיר אותו אחורה. הכתף יוצאת החוץ, עושה 360 מעלות, סיבוב בזרוע, כיפול כפול במרפק, פרק כף היד מסתובבת, ציר חזה, הרגליים הולכות קדימה, אחורה, סיבוב בירך, כיפול כפול, די מכוער, ואתם שואלים אותי, בברך, והקרסול עולה, יורדת, ויש לה אפילו פיבוט לצדדים וחורים ליתדות. אוקיי, הבחור הגיע מאובזר, אוקיי, תכף נדבר על זה. יש כמה דברים מגניבים בשבילנו, ויש כמה דברים מגניבים בשביל הדמות, אוקיי? קודם כל, אי אפשר שלא לדבר על הקומפניון החמוד שלו, הכלבלב המתוק הזאת, אומנה. אז זה אומנם בלי יכולות תנועה, אבל הוא נראה טוב, אוקיי? חוץ מהברות פה, הוא נראה ממש ממש נחמד, אוקיי? פיסול יפה. הוא קיבל חגורת נשק, אוקיי? בחגורה
יש לנו שני אקדחים, כנראה גלוקים, גלוק 17 ו... כנראה משהו יותר קטן, גלוק, או שזה לא גלוק אפילו, לא, נראה גלוק, יותר קטנצ'יק, הם לא פרופורציונליים, בואו נגיד ככה, לא בדיוק ככה זה אמור להיות, יש לנו פה מחסנית, ושתי המחסניות של אקדח, זה מחסנית של הנשק הארוך. בכל מקרה אני חייב להגיד שאני לא הצלחתי לשים לו את זה, אוקיי? הצ'ופצ'יק פה מגומי, מאוד מאוד קשה להלביש ולסגור את זה, אוקיי? אני לא מצליח, אז החלטתי גם לא לשים את זה עליו כדי לא להרוס את המראה שלו, אבל פה בחשבון שגם פה יש לו אקדח, והוא קיבל גם את הרובה הזה. אז בקיצור יש פה לא מעט דברים שאנחנו מקבלים. בנוסף, הבחורצ'יק מקבל הרמה של מטבעות מזהב, שזה המטבע בין הרוצחים הסחירים, הוא קיבל גם מטבע אחת, אוקיי, אם אנחנו רוצים. הוא קיבל יד שמחזיקה עיפרון, שזה הנשק הכי מגניב שלו, כי הוא יכול להרוג שלושה אנשים עם עיפרון הזה. ויש לנו גם יד שמחזיקה מטבע מזהב, נחמד. ואנחנו מקבלים, תראו כמה ויים. ואנחנו מקבלים גם מן קופסה כזאת שבפנים יש עוד אקדח שאפשר כמובן להוציא ולהשתמש בשתי מחסניות. אוקיי, הכל יושב פה בצורה מאוד מאוד יפה. ואחרון זה בשבילנו, אנחנו מקבלים את ה... טוב, זה אמור להיות יותר גדול ולהיפתח, אבל זו שבועת הדם שהם פותחים ושמים, ואז הם מחויבים לעשות את מה שאומרים עליהם. מעניין, עשו את זה חמוד, זה אחלה בספר. והאיירון ג'יינט, חברים, וואו, איזה דמות חמודה. האמת, הוא הרבה יותר קליד ממה שחשבתי, אוקיי? כנראה שרוב הפלסטיק פה בהחלט חלול. הוא חמוד, הוא מתוק, ואני חייב להגיד שיש לו מלא יכולות תנועה מאוד מאוד מגניבות, כי הכל פה שונה קצת, בגלל שהכל דק, אז אפשר לעשות פה ממש דברים מזויים עם היכולות התנועה, יש פה כל יכולת תנועה שאתם יכולים לדמיין ולרצות לעצמכם, אוקיי? מעניין, בחזה יש? כן, גם בחזה, כאילו, אתה יכול לעשות עם הדמות הזאת מה שאתם רוצים, גם דמות גדולה, יציבה, אני אוהב לשים אותו ככה, עם האגרופים על האגן, כמו גיבור על האגן, בצורה כזאת. המגניב שהוא מקבל כאביזר, נקרא לזה ככה, את הילד, אוקיי? ומה שמגניב לילד, יש מגנט בטוסיק, אז הוא לא ייפול לכם. זאת אומרת, תראו איזה יופי, כמה שהוא קטן שכבר הוא באמת קטן, יש עליו אחלה פירוט, כולל שרוכים, חברים, אני לא יודע אם אני יכול לקרב אותו כדי כך, ועיניים וחיוך, תכלס, כאילו באמת לא צביעה פשוטה לעשות את זה בצורה כזאת, אבל הוא מתמגנט אליו. ויושב מעולה. פיצ'ר מגניב מאוד שהם עשו פה זה את ההדלקה של העיניים. אוקיי, אנחנו יכולים להדליק אותם, אני מקווה שאתם רואים, זה דלוק, זה כבוי, כן, אתם רואים את זה מצוין, שזה גם יפה, אוקיי, עם הסוללות הקטנות זה עובד, והוא מקבל גם ידיים אלטרנטיביות, אני לא החלפתי, אני מאוד אהבתי את האגרופים כדי שאוכל לשים את זה ככה על המותניים, אבל קחו בחשבון שהוא קיבל עוד זוג ידיים, כפות ידיים פתוחות, ו... כפות ידיים שמחזיקות משהו, שזה נחמד. סך כל תוספת חמודה של שלוש דמויות די גדולות לקולקציה שלי, עכשיו לך תמצא להם מקום, כמו שאומרים. וזהו, אני אהבתי. צפרו לי בבקשה חברים בתגובות, מה הדמות שאתם הכי אוהבים משלושת הדמויות האלה, אני יודע שאין ביניהם הרבה קשר, אבל עדיין זה נראה נחמד. אם אהבתם את הסקירה שלי חברים, שימו לייק, תרשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. כאן אתכם יגאל מיגאל סמטריס, תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיקור הבא. ביי.